שמי עינת וילף, ואני מכהנת כחברת כנסת מטעם מפלגת העצמאות ומשמשת יושבת ראש הסיעה בכנסת. גדלתי והתחנכתי בירושלים בשכונת בית הכרם, בצבא שירתתי בחיל המודיעין במשך 4 שנים כקצינה. בהשכלתי יש לי תואר ראשון במדעי המדינה ובתולדות האומנות מאוניברסיטת הרווארד בארצות הברית, תואר שני במנהל עסקים מאינסיאד שבצרפת ודוקטורט במדעי המדינה מאוניברסיטת קיימברידג' באנגליה. במשך השנים עבדתי גם בעולם העסקי בחברת מקינזי כיועצת. הייתה לי הזכות להיות היועצת המדינית של שמעון פרס בהיותו המשנה לראש הממשלה. לאחר מכן נבחרתי לכנסת מטעם מפלגת העבודה. היום אני חברה במפלגת העצמאות שהתפלגה ממפלגת העבודה וממשיכה את המסורת הציונית האקטיביסטית של מפאי, ההיסטורית ובן גוריון. חיברתי 2 ספרים, הספר מקימים לוחמים ואנחנו, והספר השני בחזרה לאלף בית, הדרך להצלת החינוך בישראל. בוועדת החינוך בה אני מכהנת כיושבת ראש ברוטציה, אני פועלת לחיזוק המורים ומערכת החינוך הציבורי. כחברה בוועדת חוץ וביטחון אני מתמקדת ביחסי החוץ של מדינת ישראל ובהגנה על מעמדה של ישראל בעולם. וכחברה בוועדת כספים אני נאבקת בריכוזיות במשק החונקת את התחרות. כיושבת ראש ועדת המשנה ליחסי ישראל והעם היהודי אני פועלת לחיזוק הקשר עם התפוצות. כחברת כנסת אני חשה מחויבות מיוחדת לכך שיותר נשים וצעירים יראו בפוליטיקה ייעוד ושליחות.